היום צוין יום השוויון לקהילת יוצאי אתיופיה בכנסת ובוועדת החוץ וביטחון דנו בשילוב של קהילת יוצאי אתיופיה בצה"ל, כשהנתונים מראים ש44% מקרב יוצאי הקהילה ובחנים כבעלי קאבה, קבוצת איכות נמוכה, 46 ומטה, 35% מתחת לקאבה 50, ורק 4% מעל לקאבה 54. אנחנו מארחים באולפן כאן את עורכת הדין ענבר אפק, מומחית לדין צבאי ומי שפנתה לצה"ל בדרישה לפרסם את הנתונים הללו. וענבר, את כותבת היום שהנתונים שמפורסמים הם בעצם תמונת ראי, ומדובר בעצם במעשה של הסללה, כלומר, לוקחים את הצעירים הללו ובונים להם מסלול יהודי מסודר בגלל שלא ניתן להוציא מהם נתוני קאבה גבוהים יותר. חד משמעית, למעשה הציונים האלה נקבעים בהליכי המיון של הצו הראשון. הטענה שלי היא שהבעיה היא בשיטה, זה לא רק יוצאי אתיופיה סובלים מהשיטה של המיון לקבוצת איכות, אלא כלל המלשבים. זו שיטה מאוד בעייתית. יש חלק מהמלשבים שהם מאוד מרוויחים מהשיטה הזו. יש חלקם מרוויחים, וחלקם מי שלא בשטנץ ונמצא באיזשהו קונסנזוס מטעמים כאלה ואחרים, ולרבות יוצאי אתיופיה, נפגע מאוד כתוצאה מהשיטה. וההסללה היא למעשה בעצם הקביעה של הקאבה הנמוכה, אתה מסמל את תקרת הזכוכית, כי מעל לקאבה, מתחת לקאבה 52, אתה לא תוכל להתמיין לקצונה. אתה גם ככל הנראה לא תגיע לתפקידים טובים בצבא, לא ביחידות מובחרות. זאת אומרת, מה את רוצה להגיד בעצם? שיש צעירים יוצאי אתיופיה שיכולים להגיע לתפקידים מאוד מובחרים, מאוד בכירים, כמו קצונה, כמו יחידות מובחרות, אולי אפילו 8200, והמבחן הקר והיבש והמיושן הזה הוא שתוקע להם את העתיד? בהחלט, מדובר בשיטה עתיקה ומיושנת, כפי שאתה אומר. המבחנים האלה, הם מסמנים אותם שלא בצדק. מדובר בנוער, נערות ונערים איכותיים. אני לאורך השנים, אני שירתתי 15 שנים בצבא. אחרי מבצע משה ומבצע שלמה, צריך להגיד שמדובר פה בנערות ונערים שהם צברים לחלוטין. נכון. זה ילידי הארץ. נכון. פגשתי, יצא לי לפגוש באופן אישי, ואני מכירה ילדים סופר איכותיים. כן. שלמעשה מסומנים ללא כל סיבה, למעט הגיונית, למעט העובדה ש... את יודעת, בעבר קם הנושא הזה גם בנושא קהילה חרדית, ועשו בעצם מדרוג מסוים, סידרו להם איזושהי מדרגה, אני לא יודע אם נקרא לזה ברמטר, אבל שברו להם קצת מתקרת הזכוכית, כדי לסדר את הפוטנציאל שלהם טוב יותר, והנתונים נראו אחרת. ובאמת, חבר'ה צעירים, קהילה חרדית, באמת השתלבו בתפקידים בכירים. יכול להיות שזה הסיפור, שאולי גם במקרה של יוצאי האתיופיה זה הדבר הנכון? אז אני, לא. במילים פשוטות, אפליה מתקנת. לא, אז אני אגיד, אני כופרת בעיקר. בניין הכוח, למעשה המלשבים הם בניין הכוח של הצבא, וכמו בבניין שיש בעיה ביסודות, השיפוצים והעדפות מתקנות, כן. לא פותרים את הבעיה. צריך לתקן פה את השיטה מן היסוד, צריך לעשות מהפכה של ממש. מצד אחד מסמנים אותם, ואז אומרים, אנחנו נעשה איזושהי טובה, ניתן העדפה מתקנת. מלכתחילה, אני אומרת, בואו נראה אותם נכוחה, כן. וניתן את הציונים שמשקפים את היכולות שלהם. אבל מדהים שצהל לוקח קצין אתיופי אחד, ומרבה לפרסם אותו ברבים, בעיקר כי הוא הגיע לתפקיד בכיר. יש לי שאלה מאוד חשובה בהקשר לנתונים שצריך להוציא מצהל, אבל לפני כן אני רוצה להקריא את תגובת דובר צהל, כי זה גם מתקשר. צהל פועל רבות לשילובם המיטבי של משרתים ישראלים יוצאי אתיופיה. בשנים האחרונות צהל מטמיע באופן מלא את התוכנית הממשלתית לשילוב יוצאי אתיופיה. הדרך החדשה זה שם התוכנית. מאז יישום התוכנית ניכרת ירידה משמעותית בשיעור הנשר והכליאה של האוכלוסייה. בנוסף, ישנה עלייה בהיקף היוצאים לקצונה, וכדי להגדיל אותה ניתן לבני העדה פקטור בדפר. פקטור, מי שלא יודע, זה באמת מדרגה מתקנת, אליו הם נדרשים על מנת לצאת. בהקשר הזה חשוב לציין שהשפעתן של ציון הקאבה על יציאתם לקצונה של בני האוכלוסייה קטן, וזאת במטרה לצמצם תלות בממדים התלויי תרבות. טוב, אז זאת תגובת דובר צהל. שני דברים, יש לי להגיד על האחד, בנושא הכלייה, אני לא חושב שיש קשר בין הדברים לבין המציאות, לפחות זה מה שאני מכיר מאנשי המשטרה הצבאית, אבל במספרים שאת הבאת מצהל, רואים למעשה שאין באמת שינוי מהותי משנת 2011, למרות שבתגובה דובר צהל אומרים שהאפליה תוקנה, ושיש שיפורים, ושהמדדים טובים יותר,
איך מסתדרים הדברים הללו? זה באמת הדברים לא מתיישבים, אין שיפור. עוד ב-2011 הכנסת ביקשה נתונים, אני למעשה השתמשתי בנתונים האלה כבסיס, רציתי לבדוק בעקבות פניות שהגיעו אליי, מה קורה מאז, מה קרה מאז שנת 2011, אין מגמת שיפור, אפילו אפשר לראות איזושהי מגמה של הידרדרות. ב-2016 הנתונים היו עוד יותר נמוכים מהשנה שקדמה לה. הפקטור שנותנים הדפ"ר הוא מרכיב מסוים מהקב"א, זה לא מספיק, גם הפקטור שהצבא נותן עדיין כמעט כל יוצא או יוצאת אתיופיה, כן. שהם, שוב אני חוזרת, צברים, ילידי הארץ, כל יוצא אתיופיה שני, יש לו קב"א מאוד מאוד נמוך, שהאופק מאוד מוגבל עם קב"א, כן. כזה. וחבל, כי צה"ל באמת עם מקפצה נהדרת, מצוינת, אולי הטובה ביותר בחברה הישראלית, לחיים קצת יותר טובים, בעיקר למי שמגיע מאוכלוסיות מוחלשות, אבל צריך להגיד את האמת באותה נשימה, צה"ל זאת לא הבעיה במדינת ישראל בנושא יוצאי הקהילה האתיופית, מדינת ישראל היא הבעיה, וזה לצערנו הרב בגלל תעדוף נמוך. תודה רבה לך עורכת הדין ענבר אפק, תודה שבאת.